כבוד הנשיאה לשעבר של בית המשפט העליון, שיקון תמיד, אדוני השר, שר המשפטים, נשיא המכון הישראלי, הפרופסורים הנהדרים והנפלאים ויושב ראש לשכת עורכי הדין, מכובדיי כולם, ואין מקום יותר מתאים מאשר לומר מכובדיי כולם מאשר כאן. בפתח דבריי אני רוצה להודות למכון הישראלי לדמוקרטיה ולשאר השותפים שבאו ליום העיון והדיון החשוב הזה שעוסק בשורשיה של הדמוקרטיה הישראלית. לפני שני עשורים, במאי 2003, בעודי מכהן כיושב ראש הכנסת, בעקבות ביטול חוק של כנסת בבית משפט שלום בתל אביב, עמדתי לפני אחד מענקי המשפט הישראלי לדורותיהם, מורי ורבי, וגם לתקופה לא מעטה חברי, והתרעתי באהרון ברק, והתרעתי בפניו שההכרזה על המהפכה החוקתית יכולה להתפרש כהפיכה. בנאום שניסה באירוע של המכון הזה, טענתי כי לפני שבועות אחדים נשברו הכלים. המהפכה החוקתית הייתה בפועל, אולי בלי משים לב וללא כוונה כזו, להפיכה שלטונית המסכנת כיום בסופו של דבר את יסודותיה המקודשים ביותר של הדמוקרטיה הישראלית. לימים הסברתי שמהפכה מתרחשת מלמטה. הלמטה הופכת הלמעלה, מטפסת ומשפיעה על הצמרת. ואילו בהפיכה השיפוטית גמרה עומר הצמרת עצמה לבלבל את היוצרות בתוכה. המתקפות נגדי לא איחרו לבוא. הייתי אויב בית המשפט ואויב הדמוקרטיה. אבל לא נרתעתי. מתוך הדיונים שקיימתי עם חברים, משפטנים, רבים מפה נמצאים על השולחן, חברי כנסת, שרים ועוד, התגבשה אצלי ההבנה בצורך הדחוף בהסדרת היחסים בין הרשות המחוקקת היא הכנסת לבין הרשות השופטת בחוק יסוד מיוחד. הייתה הסכמה כללית שבהמשך המצב הקיים יהיה משום הרס. הוא הרסני לכנסת, לרשות המחוקקת, שמעמדה כנציג הריבון העם איננו מוגדר ואיננו מוסדר. אין לנו חוקה, חברים. הרסני גם לרשות השופטת, ובמיוחד לבית המשפט העליון, שמוצא את עצמו פעם אחר פעם בעין הסערה של הוויכוח החברתי והפוליטי. אלא שלמרות הצורך הברור בהסדרת מערכת היחסים שבין הרשויות, כל ניסיון לצעוד לקראת הסדר נתקל בהתנגדות עזה. עבר כעשור מאז דבריי, וב-2012 פרסם שר המשפטים דאז יעקב נאמן תזכיר הצעת חוק חקיקה שנתקל בהתנגדות עזה. דקות ספורות אחרי פרסום התזכיר, כתבי משפט ופובליציסטים זריזים ידעו כבר לכנות אותו חוק עוקף בגץ. עוד טרם היה מי שטרח לקרוא את טיוטת החוק, כבר סומנו המחנות. קשירת קשר נגד הדמוקרטיה, כך כונתה הפצת תזכיר חוק יסוד החקיקה. חסידי הדמוקרטיה ונאמני שלטון החוק אל אלו או מול אלו שיביאו את הדמוקרטיה אל קיצה. גם מהצד השני היו שעשו כל מאמץ לעכב את החוק. הם העדיפו את המשך ההתנגשות בין בית המשפט העליון לכנסת. סורה לי פגישתי עם נשיאת בית המשפט העליון, הגברת בייניש, כאשר דיברנו וניסינו בכל כוחנו, בכל זאת לראות כיצד מיישרים את ההדורים לגבי הרוב הדרוש. אותם אלה שהעדיפו את המשך ההתנגשות האמינו שכוחם הפוליטי יגדל ויתעצם ככל שהם ישכנעו את הציבור
שבגץ הוא אויב העם. הם פעלו כך, כדי שיתאפשר להם בסופו של דבר להציג חוק משלהם, שהוא רדיקלי יותר ודורסני יותר ביחס שלו אל בית המשפט בכלל ואל בית המשפט העליון בפרט. אחרים לא טרחו לעשות מאמץ ניכר להפעיל את השפעתם כדי לתווך ולמצוא את הדרך הנכונה. למרות המתקפות מימין ומשמאל, לא ויתרתי על הניסיון לפעול למציאת נוסחה מאוזנת, פשרה, יחד עם חברי הטוב והיום שר המשפטים גדעון סער. כי יושב ראש הכנסת ה-18 יזמתי פגישות עם נשיאי בית המשפט העליון לדורותיהם. הנשיא שמגר, הנשיא ברק, הנשיא שמגר זיכרונו לברכה, הנשיא ברק שיבדל לחיים ארוכים, ועוד מתוך כוונה לגבש יחד איתם הסכמות. המשכתי עם הנשיאה בייניש ועם הנשיאים הבאים לאחריה. המתווה שהצעתי אז העניק שריון רטרואקטיבי לחוקי היסוד הקיימים, כך שכל שינוי בהם יהיה תהליך ארוך ומורכב של 4 קריאות בכנסת ורוב של 65 חברים עם תום תקופת המעבר, ובתנאי שמספר המתנגדים לא יעלה על 50. החוק הכיר בסמכותו של בית המשפט העליון, נציגה של הדמוקרטיה המהותית, לבטל חוקים של הכנסת. והחוק קבע מנגנון התגברות, המאפשר לכנסת לחוקק מחדש חוק שנפסל על ידי בית המשפט, ברוב מיוחד. העיקר שלפיו הכרעת הרוב, והעיקרון שלפיו הכרעת הרוב, מקבלת בחקיקה ובהסכמה את הפיקוח המשפטי, תוך שהיא שומרת לעצמה את היכולת המוגבלת לחזור ולחוקק חוקים מהותיים, היא יכולת לייצר איזון. סברתי אז שגם אם אחרי קבלת חוק יסוד החקיקה, הכנסת ובית המשפט ימשיכו להתווכח, הם יעשו זאת מתוך הבנה מוחלטת שהגעה לפשרה והסכמה היא דרך המלך של האיזון הדמוקרטי. הפוליטיקה המשברית תפנה את מקומה לפוליטיקה, שהדיון והוויכוח יתנהל בה בעוז, אך בתוך כללי משחק מוכרים וידועים. יציאתה של הכנסת ה-18 לפגרת בחירות טרפה את הקלפים, והחוק שהיה להסדר הוגן ומאוזן ירד מעל סדר היום. המתנגדים ניצחו, כן, מדינת ישראל הפסידה. היום אנחנו עדים לתנועת נגד של המטוטלת ההיסטורית, רוחה של מהפכה או הפיכה שנייה. אלא שהפעם שלטון הרוב הוא השלטון הבלעדי. אמרתי בעבר ואומר זאת גם היום, תהום מונחת בין ניסיון אחראי ואמיץ להגדיר לאחר שנים את הפרצה ביחסים שבין הרשות המחוקקת לשופטת. יש לתחום את הביקורת השיפוטית, לשאול שאלות על מנגנון המינויים, לחתור להרכב שופטים מגוון ומיוצג, כפי שיוחנן דיבר עליהם, לבין הניסיון להלך אימים על בית המשפט, להחליש אותו כמוסד, להזמין בפועל את הציבור לערער על סמכותו ועל הכרעותיו. אין מערכת דמוקרטית שלא צריכה שינויים ואיזונים בין הרשויות. אבל צבר היוזמות עוסקות בהתגברות במקום באיזון. הספינים של העברת מינוי שופטים לכנסת תוך העמדתם לתהליך שימוע פומבי, וכן היזמות או היוזמה להפיכת היועצים המשפטיים למשרות אמון פוליטיות, מטרתם איננה איזון. כל אחת מההצעות האלה ראויה לדיון בכובד ראש. הבעיה תמונה בין היתר ברטוריקה
ובנימה בהלך הרוח הפסול שמדיף ריח רע של נקמנות וחיסול חשבונות. בחציית הקווים הברורה מביקורת עניינית ומכובדת על בית המשפט לכפירה בעצם הלגיטימיות שלו. יתרה מזו, משילות איננה חזות הכל. ריכוז כל הכוח במערכת הפוליטית בשם עקרון העל של משילות הוא דבר מסוכן מאוד. אכן אתגרים של משילות מלווים את פעולותיהם של ממשלות ישראל מיום הקמתה של המדינה, ואני נולדתי עוד 10 שנים לפני הקמתה. משילות קרי, יכולתו של הממשל להוציא לפועל את תוכניותיו, יכולתו לקדם סדר יום ומדיניות לפי תפיסתו, איננה מוחלטת באף משטר דמוקרטי. המתח המתמיד שבין בקרה, פיקוח ואיזון לבין מידת האפקטיביות של פעולות הרשות המבצעת הם מסימני העיקר של כל הדמוקרטיות באשר הן. אני קורא לחבריי בקואליציה ואומר להם, נבחרתם למשול. 4 שנים לפניכם, אנחנו צריכים רפורמה, אנחנו צריכים תיקון, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו נקמה. לא נקמה, תיקון. צריכים לתקן ולתקן נכון. אם המטוטלת תעוף רחוק מדי, תנועת הנגד הרי בו תבוא. שינויים במבנה החוקתי והדמוקרטי יש לעשות בתבונה ותוך שיח מתמיד עם הציבור, לא בחופזה ולא על מנת לרצות גורמים פוליטיים אשר אינם מייצגים את רוב העם. אסור ששינויים בכללי המשחק הדמוקרטיים יהיו כלי שרת בידי כוחות קצה בחברה הישראלית. יש לממשלה אחריות להוביל שינויים בהסכמה רחבה, תוך קיום שיח עם כלל חלקי החברה, מתוך מאמץ להעמיק את אמון הציבור. לשופטי בית המשפט אבקש לומר, אני מבקש להזכיר דברים שכתב הנשיא מאיר שמגר זכרו לברכה. אם יעלו לדיון שינויי סמכויות של בית המשפט, מי שיגן עליו זה לא בית המשפט. אם הכנסת תשנה, בית המשפט יקבל את הסיטואציה החדשה גם בלית ברירה. מי שיגן על בית המשפט זו דעת הקהל. דעת הקהל היא אחת מחומות המגן המאבטחות את יכולתו של בית המשפט לפעול. כך אמר הנשיא שמגר. מכובדיי השופטים, אני מאמין שדעת הקהל לצדכם. אזרחי ישראל, למרות הביקורת שיש להם, גאים במערכת המשפט שלהם, מתפארים בכל מקום בעולם, ואנחנו הסובבנו בעולם רבות ופגשנו מנהיגים ואנשים, וגאים בבית המשפט העליון שלהם כמקור של מתינות ורוחב דעת. הם רוצים תיקון, הם לא רוצים ולא מוכנים להרס. הם רוצים שיפור של המערכת המשפטית, גיוון ושקיפות שלה. הם תומכים בכם ועומדים לצדכם, תוך שהם יודעים שבענייני שפיטה אין מרות על מי שבידו סמכות שפיטה זולת מרותו של הדין שהוא נקבע בחוקים שמוציאה מתחת ידה כנסת ישראל. סליחה שהארכתי, תודה לכם, היו ברוכים.